אני ניר. ונטע, אנחנו ההורים של הדר, בן 7.5. לפני שנה חיפשנו מסגרת להדר, מסגרת חדשה. מאוד חששנו מהמעבר, כי בעצם זה להפריד את הדר מכל החברים, מכל הילדים שלי, מכל המשפחות וכל ההורים שהיו איתנו מגן טרום חובה. גם הסביבה, זה די רחוק מהבית שלנו. זאת אומרת, יש פה גם מאמץ שאנחנו צריכים לעשות. זאת אומרת, ההחלטה צריכה להיות מאוד נכונה, גם בשבילו וגם בשבילנו. ומה שמדהים שזה חינוך פורמלי. כאילו, זה בית ספר רגיל, עם גישה קצת שונה, וזה מאמן בעיניי. אני חושב שמצאנו מה שחיפשנו, שזה ערכים, סובלנות וזו הכלה. מעבר לקהילה המאמנת, אני מאוד מאוד שמח שהם לומדים ערכים, להיות בני אדם, להתנהג כמו שצריך, להיות סובלניים אחד כלפי השני, ובאמת אם יש מקרים לא נעימים, ויש, וזה טבעי, כולם מתמודדים עם זה ביחד. יום, שנה אחרי, אנחנו גם מרגישים חלק, גם ממש כיף לנו, כל הקהילה והכיתה וההורים, באמת כיף, ואנחנו מאוד ממליצים.